טוב, אני מנחם ביטן, אני רופא בהמטו-אונקולוגיה באיכילוב. עד לא מזמן הייתי בהדסה. ואני מכיר את זיכרון מנחם משנת 2003. אני חושב שזה כל פעם מוכיח את עצמו מחדש. למרות שאני פעם שלישית כבר, ואני כאילו מכיר את הכל וכאילו יודע וכאילו כבר ראיתי את הכל. זה הכל בכאילו, תמיד יש פתאום את המקרה הזה שאתה לא מבין בכלל איך לטפל בו ואתה לא מבין איך להתמודד איתו. והמון דברים שאני רואה על הצוות, לאו דווקא הרפואי, אבל גם כל המדריכים והמדריכות, הם מקרים מאוד מאוד קשים שהם מצליחים פשוט לתפקד בצורה מדהימה. ילדים שהם מאוד קשים לניהול ולטיפול ולהגיע למצב שהם גם מחייכים וגם נהנים וגם מפיקים משהו, ופשוט חבורת המדריכים המופלאה שיש פה מצליחה לעשות את זה כל פעם מחדש. ובשבילי זה כל פעם פלא. מעבר לזה, אני חושב שכשאתה לוקח ילד כזה שהוא כל הזמן נמצא עם ההורים שלו ועכשיו אתה משחרר את ההורים שלו לאיזשהו שבוע שיש להם קודם כל זמן להיות עם עצמם ולא פחות חשוב מזה גם להיות עם הילדים האחרים במשפחה. הם גם יותר משוחררים, מעבר לעובדה שיש להם פיזית זמן כי הילד לא נמצא, הם גם משוחררים נפשית בשביל עצמם ויותר מזה בשביל הילדים האחרים במשפחה, וזה עוד היבט שהוא בעיניי לא פחות חשוב בכל המחנה הזה של זיכרון מנחם. אני אישית, כמו הרבה מאוד רופאים בהמטו-אונקולוגיה, מאמין שרפואה זה לא רק התרופות וזה לא רק ההחלטות של הרופא, אלא זה הכל עניין של עבודת צוות. וחלק מהצוות הזה וחלק מהטיפול זה טיפולים שהם לאו דווקא מה שאנחנו מגדירים כטיפולים קונבנציונליים או כטיפולים סטנדרטיים. הרבה קשור מאוד לנפש של הילד, ליכולת שלו, לרצון, לנחישות. למטרה שהוא שם לעצמו, אם הוא רוצה לצאת מזה או לא לצאת מזה, וזה מאוד עוזר בהמון דברים. במקומות, עמותות, גופים בארץ ולפי דעתי בעולם, שעושים עבודה כל כך חשובה, כל כך מקצועית, כל כך עם ירידה לפרטים, ועם היכולת להבין את כל המכלול של הבעיות, ובסופו של דבר להתנדב ולתת כל כך הרבה מעצמם לטובת הילדים האלה. זה משהו מופלא בעיניי שהוא קם ושהוא מצליח להמשיך להחזיק מעמד ולהתפתח יותר ויותר. והעובדה שיש הרבה גופים אחרים, מוסדיים או לא מוסדיים, שתורמים לא רק מחזקת את, את העובדה הזאת ומראה עד כמה הוא חשוב לגבי כל מי שבא ביתו במגע ומראה יכולת ורצון לתרום. בעיניי זה פשוט דבר מופלא שהוא קם. ואני מקווה מאוד שהוא ימשיך ורק יגדל ויתפתח.